צעד אחר צעד, פודקאסט עמותת אחת מתשע למתמודדות עם סרטן השד. שלום, אני טליה רוזין, מנכ"לית עמותת אחת מתשע, העמותה היחידה בארץ העוסקת אך ורק בסרטן שד, והכתובת הראשונה, אני מקווה, לכל מי שמתמודדת עם המחלה. כל אישה בסיפור מסע הסרטן שלה. הסיפורים שונים, אבל השאלות דומות להפליא. לכל אחת יש המון שאלות, ואין כמו מי שהייתה במצב הזה כדי לשתף ולחלוק מניסיונה בדרך לגיבוש התשובה האישית שלך, המתמודדת עכשיו. סדרת הפודקאסטים של אחת מתשע עוברת דרך כל התחנות האופייניות למחלה. היא מאפשרת לך להאזין לחוויות האישיות של מי שהיו שם, בדיוק בשלב שבו את ניצבת עכשיו. לצד המחלימות, משתתפות בסדרה גם רופאות ונשות מקצוע המתמחות בשאלות העולות בכל פרק. אנחנו מזמינות אותך להאזין ולשתף את כל מי שאת חושבת שצריך לשמוע. האזנה מועילה. יש אנשים שלא יודעים להתמודד מול קושי, מול מחלה. זה מאוד מבהיל אותם. אני הבנתי את זה. למזלי, היה לי מספיק אנשים שנשארו איתי והלכו איתי, ולא הרגשתי אובדן גדול. זו מירי, מחלימה מסרטן שד. נדמה לי שלכל אחת מאיתנו יש, או נכון יותר לומר היו, חברים וחברות שנשרו בעקבות הסרטן. זה לא פשוט להיות חברה של חולה בסרטן שד. גם מפני שהוא מפחיד, הסרטן, גם בגלל עצם הדאגה לחברה האהובה, וגם מפני שלא תמיד יודעים מה לעשות ואיך לעזור. איך אפשר לדעת? והאם המתמודדות עצמן יודעות להגיד או לבקש עזרה? על השאלות האלה נדבר עם מאיה וידר, עובדת סוציאלית ומנהלת מערך הליווי והתמיכה של עמותת אחת מתשע. מאיה, מה יש לאנשים האלה שבוחרים להתנתק מאיתנו שאנחנו חולות? מחלת הסרטן היא מחלה מפחידה. כשאנחנו אומרות את המילה סרטן, הפחדים הכי גדולים שלנו צפים, והרבה אנשים אה, מתקשים להיות בסביבת מישהי שהיא חולת סרטן, גם הנראות שלה משתנה. גם זה איזשהו מפגש קבוע עם איזשהו פחד מאוד גדול. זה פחד שלהם ממה שיקרה לה, או פחד שלהם ממה שיקרה להם? זה גם וגם. זה יכול להיות גם וגם. בעצם כמו שאישה שמתמודדת עם סרטן שעד יש לה מנגנוני הגנה שנכנסים לפעולה, גם האנשים שסביבה מופעלים אצלם מנגנוני ההגנה הנפשיים שלהם. ויש אנשים שזה נורא קשה להם לראות גם את האישה במצב כזה. יש נשים שבאמת התקופה של הטיפולים מאוד קשה להן, והן סובלות. אז גם נורא קשה להן לראות מישהי שהם אוהבים במצב כזה, וגם יש אנשים שזה מציף אצלם את הפחדים הכי עמוקים שלהם, והם לא מסוגלים להתכתב עם זה. אז איך אנחנו יכולות לעזור לעצמנו? את יודעת, ורד מספרת כמה היה קשה לה לשים את עצמה במרכז. אם אני חושבת על מה היה הכי קשה לי לבקש, זה לשים את עצמי במרכז. מאוד מאוד קשה, אני חושבת, לנו כנשים, תמיד זה קודם העבודה וקודם הילדים וקודם הבית וכולי וכולי וכולי. והקושי הכי גדול שלי היה לעצור ולהגיד, עכשיו אני, עכשיו זה המקום שלי, ועכשיו אני צריכה לטפל בעצמי. וזה היה תהליך ועבודה. לתקשר את המחלה לאחרים אין לי בעיה. להפך, הרבה פעמים אני שוכח, בגלל שזה כל כך חלק ממני, אני לפעמים שוכחת שאנשים לא יודעים מזה, או לא זוכרים את זה, ואם זה עולה, והם כאילו פתאום פוערים עיניים, אז אני צריכה, רגע, רגע, סליחה, נכון, לא אמרתי שהיה כך וכך, אבל זה לא משהו שביקשתי, זה לא משהו שרציתי, זה משהו שקיבלתי, ואני לא חושבת שאני צריכה להסתיר את זה או להתעלם מזה. נושא של שגרת החיים, עליי לא היה מאוד מאוד קשה, כי אני גרה ביישוב קהילתי, ולכן הסביבה הקרובה, כולם מכירים את כולם. ולכן מיד כששמעו שעברתי את הניתוח, מיד הכינו לוח ארוחות, והכניסו לנו ארוחות בוקר וצהריים לילדים, בני משפחה כמובן שהגיעו, ההורים שלי, אז מאוד מאוד עזרו ומאוד מאוד תמכו. ושוב, גם בנושא של חזרה לעבודה, בעבודה הבינו וקיבלו את הפוז שלקחתי וזרמו איתי, כך שגם מהבחינה הזאת לא, לא היה קושי כלשהו. כמו שעולה מהדברים שוורד אומרת, יש פה איזשהו תהליך של קבלה, קודם כל, ותהליך של שחרור. קודם כל, לקבל את המצב שבו אני נמצאת, להבין שהאישה עכשיו צריכה את כל המשאבים שלה עבורה ועבור תהליך ההחלמה שלה. ולכן, הסיפור הזה של לשים את עצמה במרכז, באמת יש הרבה נשים שלא רגילות לעשות את זה, הן לא יודעות לעשות את זה. ו... במובן מסוים זו הזדמנות uh, להתאמן על זה, לתרגל את זה, uh, לנסות, uh, בטח עם הסביבה הקרובה שמקיפה את אותה אישה, להגיד מה את צריכה, מה את צריכה בשלבים מסוימים, מה את צריכה מהאנשים שקרובים אלייך. זה יעזור גם להם, כי הם ידעו איך לעזור לך בצורה הטובה ביותר, uh, זה לא יעיק עלייך, זה לא יפריע לך, אלא להפך, זה דווקא יעזור לך. זה כמובן ייתן לאישה את תחושת ה... שליטה או איזושהי מידה של שליטה ב בסיטואציה. כשהיא תקבל את מה שהיא צריכה באופן שמותאם לה, כי היא תדבר את זה, כי היא תגיד את זה. זאת אומרת, העצה היא לא לחכות שיבינו מה את אלא להגיד מה את צריכה, להתאמן בלהגיד אני צריכה ש, או אני רוצה ש. לגמרי. זאת, זו העצה שהייתי, שהייתי נותנת. אני אגיד שזה לא פשוט. שוב, נשים רגילות, או יש נשים שרגילות אה, לא לעשות את זה, והן לא רגילות לשים את עצמן במרכז, והן רגילות להיות שם <אח> עבור כולן. הרבה נשים מספרות שהן היו רגילות לעזור ולתת, ולהיות אלה שהן, שהן בעמדת נתינה, ופתאום להיות בעמדה של לקבל זה קשה. השיפט הזה הוא קשה. אבל הוא חשוב. כי זה באמת יעזור לאישה שמתמודדת לנצל את כל המשאבים סביבה כדי שהיא תוכל להתמקד בהחלמה. וחוץ מאשר לשים את עצמנו במרכז ולהגיד מה אנחנו רוצות מאחרים, איזה מנגנוני התמודדות אנחנו יכולות להפעיל בעצמנו לעצמנו? בואי נשמע את מירי שמדברת בדיוק על זה. שגרת חיים בזמן מחלה בונים, אני בניתי, מתוך הבנה ששגרה תציל אותי. כשאני נמצאת בחוסר שגרה, אני הולכת לאיבוד. שגרה שומרת אותי בתלם. היא מכוונת אותי למטרה שלי, היא מכוונת אותי ומסדרת לי את החיים. אני בן אדם מסודר ואני צריכה סדר. כשאני מאבדת את הסדר שלי, אני, אני ממש הולכת לאיבוד. אז השגרה שמרה עליי, ואני מודה לאלוהים על מקום העבודה שלי. כי התחלתי איזשהו תהליך של פרישה לפני כן, ובאותו רגע שגיליתי שאני חולה, וסיפרתי לבוסים שלי, לדיקן שלי, שאני חולה, אמר, עוצרים את כל התהליך, עכשיו את פה, את ממשיכה לעבוד כרגיל, אנחנו נטפל בפרישה שלך אחרי שתחלימי. וככה עשינו. זה שמר אותי מאוד מאוד, השגרה הזו של לקום בבוקר וללכת לעבודה ולחזור. להמשיך לעשות את כל הדברים שעשיתי לפני, ולהישאר בקשר עם כל העולם, זה ממש ממש שמר עליי. שגרה הצילה אותי. ענת התמודדה באמצעות צחוק. מעגלי התמיכה שלי לאורך כל הדרך, החל משלב הבדיקה והחששות ועד סוף הטיפול, היו מלבד, מלבד בעלי והבנות, חברות לעבודה, שחלק מהן גם עברו את זה, לפחות שתיים מתוכן עברו את זה, שנתיים או שלוש לפני כן, אבל כולל התבדחויות, כולל, כולל צחוקים על הדבר הזה, וזה בסדר גמור. אני זוכרת ש, שלפני שהתחלתי את ההקרנות, והייתי צריכה לקבוע איזה פגישה או משהו, ואמרתי, אני קראתי לזה, אני הולכת לקבל, אני הולכת להקרנת בכורה. זאת אומרת, אפילו, כאילו, ניסיתי לקשור את זה איכשהו למקצוע ולהתבדח, כי זה היה מאוד חשוב גם לצחוק, זה היה, הייתי, צחקתי על עצמי, והם צחקו עליי, וזה בסדר גמור מתוך, כמובן שמתוך אמפתיה מוחלטת ומתוך תמיכה מוחלטת, הם גם ליוו אותי בטלפון בה, בהקרנה האחרונה, שזה באמת סימל את סיום הטיפול. זה עזר לי, עזר לי מאוד. קושי רגשי היה, היה רק אדם אחד שלא סיפרתי לו, זאת הייתה אימא שלי. אישה בסוף שנות ה-80 שלה, שהייתה לא בריאה, ולא רציתי פשוט שהיא תדאג. ברגע שהבנתי שאני צריכה לעבור טיפולים כימותרפיים והשיער ינשור ואני אשתנה, הבנתי שאין לי ברירה ואני צריכה לספר לה. ורק אז סיפרתי לה, ואז ידעתי גם שזה מקומי וכולי, אז, אז, אז זה עזר לי. וחוץ מזה היה גם, גם הפחד. אבל מעבר לזה, אני חושבת שאולי גם פה אני אחזור לנושא של עצה, לא, לא התעמקתי יותר מדי בשאלה למה זה קרה לי. כאילו, מה עשיתי ומה מה קרה לי שזה, שזה קרה לי. ואולי זאת עצה שאפשר לתת לאנשים. אל, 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 אל תענו את עצמכם, אל, אל, אל תחקרו בעצמכם למה זה קרה לי. הרגשתי את החרדה של הבת הצעירה שלי, ודיברנו על זה לאורך, לאורך כל הטיפולים. את הדאגה של בעלי הייתה פחות, פחות נוכחת, אבל עצם העובדה שאני לא זוכרת את זה כמשהו מאיים או משהו משמעותי, זה אומר שהוא לא נתן לזה להשפיע, להשפיע עליו. תודה. אני בדרך כלל בן אדם חזק. אז כמו שמירי אומרת, צחוק זה מנגנון התמודדות נפלא. מי שזה בא לה באופן טבעי, מי שמרגישה שהיא מסוגלת ו ויש בה את היכולת להכיל את זה, זה מנגנון התמודדות נפלא, שיכול מאוד לעזור, גם ככה לפתוח את האישה קצת ולתת קצת אוויר בתוך כל ההתמודדות הזו, וגם יש משהו מאוד מקרב בלצחוק, לצחוק ביחד עם האנשים שקרובים אליה. אז באמת מנגנון התמודדות נפלא. כמובן שיש שגרה, לייצר איזושהי שגרה בתוך הטיפולים. אנחנו יודעות שיש שגרה, זו לא השגרה שהיא הייתה רגילה אליה, אבל אנחנו יודעות שאישה שנמצאת בטיפולים, יש ימים טובים יותר, יש ימים טובים פחות, וכשהיא מתחילה ללמוד את, את השגרת טיפולים, היא יכולה לייצר לעצמה שגרה שלה, שהיא יודעת שבימים כאלה היא יכולה לעשות דברים מסוימים, וזה מאוד עוזר להתמודד, זה נותן איזשהו סדר, איזשהו ארגון לדברים. כמובן שלהיות בחברה זה איזשהו מנגנון התמודדות נפלא. אנחנו מדברות על מעגלי תמיכה, וזה חשוב מאוד, זה נותן המון כוח. בואו נשמע את הדברים שרונית אומרת על מנגנוני התמודדות אחרים. סדרתי הכל לבד, אבל המעגלים שלי, גם אם לא ביקשתי, הם היו שם. אז זאת אומרת, נגיד, באוכל, במזון, אז כל הזמן הבית שלי היה מלא מזון, אבל לא, כי ביקשתי, ובאמת לא, הייתי זקוקה, אבל אה, הם עזרו לי, הם עזרו לי, הם באו ותמכו. בגלל שהיו לי אשפוזים ארוכים, קיבלתי תמיד חדר פרטי. כל הרופאים שהיו נכנסים לחדר היו אומרים שזה החדר הכי שמח במחלקה. שגרת החיים שלי בזמן המחלה הייתה אה, לחלוטין, לחלוטין רגילה, שגרת החיים שלי המשיכה כרגיל עד הניתוח לפחות, המשכתי ללמד עד היום האחרון לפני הניתוח, ואז יצאתי לניתוח, ואז הבנתי שהניתוח הוא בא במקום הנכון שמספיק לעבוד. אנחנו יודעות כמה הפעילות הגופנית היא חשובה. גם בתהליך הטיפולים, מה, ש, מה שאפשר, מה שאישה יכולה לעשות, וגם גם בהחלמה, לחזור בחזרה לאיזשהו תפקוד של הגוף, זה מאוד חשוב וזה מאוד עוזר. ואם כבר מדברות על תמיכה, אי אפשר שלא להזכיר את קבוצות התמיכה שלנו, של אחת מתשע. קבוצות התמיכה של אחת מתשע נותנות מענה באמת בכמה, בכמה רמות. קודם כל, זו הנחיה מקצועית, אלו מנחות קבוצה שבעצם מנחות את המפגשים האלו. וזו גם הזדמנות לפגוש נשים שעברו חוויה דומה וגם זהה. Eh, למה, ש, למה שאישה עוברת, ויש איזשהו מקום לאחוות נשים, eh, לדבר ולפרוק ולהיות eh, בנוכחות נשים שמבינות לגמרי eh, אחת את השנייה. אנחנו עושות הפרדה eh, בקבוצות התמיכה, eh, כדי שזה ייתן מענה לצרכים הכי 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 ספציפיים. אז יש לנו קבוצות תמיכה לנשים שעברו טיפולים כימותרפיים, לנשים שלא עברו טיפולים כימותרפיים, לנשים שגם חלו והן גם נשאיות, של הגן, ובעצם זה מאפשר לנו לתת לנשים להיות בסביבה הכי קרובה למה שהן עברו, ולדבר את זה, ולהיות במענה לצרכים שונים של נשים שאומנם התמודדו עם סרטן השד, אבל אנחנו יודעות שסרטן השד זה מגוון, וצרכים אחרים עולים. תודה, מאיה. אני מנסה לחשוב מה... כמו בכל פרק אחר, מה למדתי בפרק הזה? אז קודם כל למדתי שיש אנשים שזה מפחיד אותם. ואני לא יודעת אם אני יכולה להגיד שאנחנו לא צריכות להיעלב, כי לפעמים נעלבות, גם כשלא צריכות. אבל הפחד הוא שלהם. הצורך לברוח או להיעלם הוא שלהם. ואם אפשר לסלוח להם או להכיל את זה, בכל מקרה לדעת שזה קיים. ולחפש גם את מעגלי התמיכה שלנו וגם את מנגנוני ההתמודדות שלנו, את השגרה, את ההומור למי שזה עובד לה, את הספורט למי שזה עובד לה, אבל בעיקרון לדעת, להגיד מה את רוצה ומה את צריכה. מוגש כשירות לציבור ללא מעורבות בתכנים בחסות החברות, אסטרזנקה, גיליאד, מדיסון, MSD. בפייזר. למידה נוסף, חפשי בגוגל, עמותת אחת מתשע.